מה זה? דגל. לכבוד מה יש לנו דגלים? לא יודע, את יודעת? כן, הם יודעים. לכבוד? נכון. לכבוד יום העצמאות. לכבוד חג יום העצמאות. זה לישראל. לישראל. זה דגל ישראל. נכון. אתם יודעים למה יש את יום העצמאות? למה יש יום העצמאות? פעם, לפני הרבה שנים. כשסבא וסבתא רבא היו קטנים. נכון, ואנחנו עדיין לא נולדנו. עוד לא הייתה לנו מדינה בכלל. לא הייתה מדינת ישראל? לא. אוי. אז מה עשו? היינו צריכים להקשיב למה שאמרו לנו לעשות. ועכשיו יש לנו מדינה? כן. איזה כיף. עכשיו יש לנו מדינה. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מבנה ומנתה כולנו ביחד. בארץ ישראל, יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מבנה ומנתה כולנו ביחד. אני בניתי בית בארץ ישראל, אז יש לנו